שלום עליכם ציבור יקר, אני רוצה היום לעסוק בשאלה אחת, ממתי מותר אחר תשעה באב לאכול בשר, לשתות יין, להתקלח, להתרחץ, להסתפר ושאר הדברים. אז נתחיל רקע שנדע מתי התחיל תשעה באב בהיסטוריה היהודית. הגמרא אומרת בתענית דף כ"ט, בשבעה באב נכנסו נוכרים להיכל ואכלו וקלקלו בו שביעי ושמיני. כלומר, בשבעה באב פרצו לתוך ההיכל, התחילו לקלקל ולהרוס דברים בבית המקדש. מתי התחילה השריפה של בית המקדש? וביום תשיעי, סמוך לחשיכה, הציתו בו, התחילה השריפה. והיה דולג והולך כל היום העשירי, כולו. וזה מה שאמר רבי יוחנן, אלמלא הייתי באותו הדור, הייתי קובע את התענית בעשירי, למה? רוב השריפה של בית המקדש חל בעשירי. מתי אנחנו עושים את יום תשעה באב? בתשיעי, לא בעשירי. למה? מפני שהתחיל הפורענות. תחילת הפורענות היא יותר חמורה. לכן אנחנו מתחילים את יום תשעה באב, את התענית, למה? עד התחיל הפורענות. מובא גם בירושלמי, פרק ד' הלכה ו' בתענית, רבי אבון היה מתענה גם תשיעי, וגם עשירי. ההבנה היא מובנת, כי עיקר השריפה הייתה גם בעשירי. רב לוי היה מתענה תשיעי, וגם ליל עשירי. כותב השולחן ערוך, סימן תקנ"ח, סעיף א'. בתשעה באב לעת ערב הציתו אש בהיכל, ונשרף עד שקיעת החמה ביום עשירי. ומפני כך מינה כשר שלא לאכול בשר, שלא לשתות יין, בליל עשירי ויום עשירי. שולחן ערוך מפורש כותב, שלא אוכלים בשר, ולא שותים יין, כולל יום העשירי עד לצאת שלו, כלומר ליל י' א'. במרוקו, מי ככה נהג רבותיי? במרוקו ככה נהג רבי שלום השש, בספר ילקוט שמש של הרב הדרי, קט זין עוד קמ"ב, שאין לאכול בשר ביום העשירי עד לערב. וככה גם מרת אימי מהעיר של המקנסים, ככה הם נוהגים. עכשיו, זה מנהג אחד. כותב שם הרמה, הוא מנהג ביום העשירי בחצות היום, כלומר אחרי צאת תשעה באב למחרת חצות היום, דוגמה, זה בשעה 13:20 חצות היום, או אולי 12:45, צריך לראות כל אחד בלוח שנה שלו, חצות יום מותר לאכול בשר. למה? עבר חצי יום של העשירי, מקצת היום ככולו, ויהיה מותר לאכול. איפה במרוקו נעבור לאכול בשר ביום העשירי בחצות יום? ככה נהגו רבותיי, כותב רבי יצחק בן ווליד, תראו בספר שלו ויאמר יצחק, היא כותב דינים תשעה באבות ב', שבחצות היום נהגו כפסק מורה לאכול בשר. גם בעיר מרקש נהגו בחצות היום, כפי שקיבלתי מרבי שמעון ביטון, וגם מהזקנים, שמגיע חצות יום, מותר לאכול בשר. גם זה מוזכר בספר כל תחינה, עמוד 400. בכן מנהג העיר פס, הדיין איתנו, רבי שלמה, אבן דנן שיאריך לימים, אמר לי חצות יום של העשירי, אוכלים בשר, וכן מנהג תפילה, ככה אמר לי, עליו השלום רבי פנחס שניאור, בנו של רבי יחיא שניאור, וגם הספר מנהגי קהילת תפילה, הוא אומר מפורש בעמוד 402, בצהרי היום היה למנהג לאכול, צערי בצהריים בשר, עלי סלק, ירוקים, לחם וכיוצא. וכן המנהג בכפרי דרום מרוקו. ככה קיבלתי מזקנים, רבי שלמה פחימה, מולד מנצור, דמנד וכל האזור הזה. גם מורי ורבי רבי אליהו כהן מעיד על חבל הסוס, וגם בעיר קזבנקה, שמגיע חצות יום, קזבנקה ידוע שמגיעים הרבה ערים במרוקו, אז הוא אומר, היה מנהג נפוץ, שהולכים לקצר, מביאים בשר, חצות יום זה דבר שהיו אוכלים שם בשר. וגם מנהג הסוורה, מי שהעביר לי המנהג, רבי ניסים שריקי עליו השלום, שהם גם נוהגים בחצות יום לאכול בשר. עד כאן זה ענייני הדבר הזה. אבל תדעו לכם, של יהודי אלג'יר, בעיר אלג'יר עצמה, כמו שכותב רבי יוסף משאש בוצר המכתבים, נהגו מיד במוצאי תשעה באב לאכול בשר. ככה גם כותב הבן ישחי, שנה א' פרשת דברים עוד תדבר, למה תשאלו אותי? כמה כותב מינה כשר
לא לאכול בשר ממוצא תשעה באב עד מוצא עשירי. מינה כשר, אבל זה לא דבר שהוא איסור. גם היה מקומות כמו בגווס, גווס בתוניס, שהם גם נגעו לאכול שם בשר באותו מקום, היה יחידים גם בג'רבה ותוניס, וגם בטריפולי היו מקומות שהיו אוכלים, גם בבגדד כמו שהזכרנו, אבל ברוב מקומות, הרבה מקומות באלג'יר, עד חצות היום כמנהגנו לא היו אוכלים בשר. זה דבר אחד. עכשיו, מה דין עם תשעה באב? הוא נדחה. הוא דחוי, כגון תשעה באב צריך להיות בשבת, אז יוצא לנו בכלל שמתחילים תשעה באב בפועל, מתחיל רק בעשירי. בכל מקום אנחנו נוהגים, עד חצות יום, לא לאכול בשר. גם אז, שאלו אותי למה, אבל אנחנו כבר נמצאים באחרי העשירי. אז מפני אבלותו של יום, היום גורם, עכשיו זה תשעה באב נגמר, תמיד אבלותו של יום, גם למחרת תשעה באב, עד חצות יום לא נוכל בשר. רבי שמעון ביטון, זקן רבני ישראל, אמר לי, לא מחלקים בין התעניות, תמיד זה עד חצות יום, גם בכפרי הסוס וקזבנקה, וכן מנהג הסוארה, גם שתשעה באב דחוי, עד חצות יום לא נוהגים לאכול בשר. תגידי מתי. התחלתי כבר. לגבי לחבס או להסתפר, מתי אפשר מיד במוצא תשעה באב, או גם ממתינים עד חצות היום, או מחכים עד ליל עשירי. אז צריך לדעת שכותב השולחן ערוך, סימן תף קוף, נונה לבדי לשונו, לאחר התענית, מותר לספר ולחבס מיד. פה צריך להבדיל בין תספורת וכביסה, לבין אכילת בשר ויין. למה? כי בשר ויין זה כמו דין, זה בשר ויין זה דין על חורבן בית המקדש. למה? כי בבית המקדש לא מביאים קורבנות, ובית המקדש לא משופכים יין על גבי נסחים. ולכן יש כאן יותר מקום להחמיר בזה, מאשר תספורת וכביסה. אבל יש שאומרים שלא מחלקים מה היה במרוקו. אז צריך לדעת שבמרוקו, לגבי התספורת, להתרחד ולהסתפר, במרקש, וגם בעיר מוגדור, וכן רבי יצחק בן ווליד, וגם רבי בבית של רבי אברהם אבו חציר בבא ענה, עד חצות יום לא היו מסתפרים, לא היו עושים כביסה, זה לא הלכה אלא זה חומרה, אבל היה מקומות שמיה, וגם רבי ברוך תולדנו, רבי את העניין, את המנהג של העיר מכנס, שהם נוהגים עד חצות יום גם לא להסתפר ולא לחבס, לא לגזור ציפורניים. אבל היה מקומות שנהגו יותר מיד בצאת תשעה באב, להסתפר, לעשות כביסות, להתגלח והכל, כמו שמובא בשולחן ערוך, ככה נהגו בחבל הסוס, וכן בעיר קזבנקה. וזה גם חשוב עוד דווקא מינה, אם יש דוגמה עניין של מצווה, כגון ליל טבילה, אפשר להם להקל, להסתפר, להתקלח, כל מה שצריך בפני דבר מצווה, וגם אם יש ברית מילה על הבוקר, כי יבוא אבי הבן, שהוא מנובל בשערו, עם ציפורניים, מחכה על חצות יום, אז יכול גם כמובן בדבר מצווה, גם להסתפר ולהתקלח ולגזור, גם למי שמחמיר עד חצות היום. אבל שחל תשעה באב, מתי אמרנו? ביום חמישי, יוצא תשעה באב במוצא חמישי, שזה ליל שישי, עד לכל הדעות מותר להסתפר, מותר להתרחק ולחבס. ולמה? כיוון שזה קודם בפני כבוד השבת. אבל לגבי אכילת בשר, לא יתמו ביום שישי עד חצות יום. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. חזקים וברוכים.